היום מי שלא מגיע לפה ולוקח חלק ואומר אתם ואנחנו, הוא צריך לבדוק את עצמו. אני יכולה לצטט את התנ"ך. התחנכתי על ברכי התורה, אני חרדה כאימא, אני חרדה לחברה הישראלית היפה. מעטות הפעמים שנגמרות המילים מול מציאות כואבת שמדברת בעד עצמה. כך היה בשבוע האחרון מאז שהנער סלמון טקה, זכרו לברכה, נמצא מת מירי של שוטר. תחילה ברצוני לשלוח תנחומים ולחבק יחד איתכם את משפחתו והוריו. כולנו כאן אמהות מודאגות, אמהות כמו כל אמא בעולם, כמו כל אמא בישראל שרוצה לגדל ילדים לעולם טוב ומוגן.